Space, the final frontier. These are the voyages of the starship BDO, its 5-year mission to explore new worlds, to boldly go where no woman nor man has gone before. המנהל והמנהלת של היום לא צריכים לשבת במשרד כדי לדעת שהעבודה נעשית. הם מחוברים באופן שוטף באמצעים דיגיטליים ויכולים לנטר מרחוק את מה שקורה. לרשותנו עומדים כלים ידידותיים לניהול פרויקטים, משאבים ומשימות. הליך קבלת החלטות המבוסס על דאטה מאפשר לנו לדייק את ההחלטות בכל המישורים של הניהול. Data Driven ו-Business Automation. אלו הם שמות המשחק היום. ממשקים אוטומטיים מחברים את העסקים והבנקים בענן, והמידע זורם ללא מגע יד אדם ומעודכן באופן אוטונומי במערכות בזמן אמת. המסמכים מוזרמים למערכת בערוצים דיגיטליים ומעובדים גם הם בצורה אוטונומית על ידי מערכות בינה מלאכותית, אשר יודעות לבצע גם התאמות בנקים, ספקים ולקוחות. אנחנו עובדים עבודה היברידית, אנחנו משתמשים בכלים לשיתוף ידע ומנהלים קהילות וירטואליות. אנחנו מקבלים בזמן אמת תובנות המבוססות על דאטה שנצבר. מה שמסייע לנו רבות באיתור ומיון מועמדים, שימור עובדים ושמירה על סביעות רצון שלהם. ומה שהכי חשוב, אנחנו כאן בכל עת לוודא שהחיוך של כולם נשמר. הייעוד שלנו הוא מהלך חווייתי ומעורר השראה ללקוחות. ניהול הפרויקט, התוכן המקצועי והזמינות בכל אמצעי והערוץ יוצרים חוויה ייחודית ומעוררת השראה. הלקוח פוגש את השירותים שלנו במרחב הפיזי ובמטאוורס. ה-AI מנתח את נתוני הלקוח והשוק ומאפשר לאבחן ולספק פתרונות ממוקדים בעלי ערך. קהילת החדשנות הבינלאומית מהווה מנוף משמעותי לפיתוח מקצועי והעשרה הדדית. הקהילה מאפשרת ומטפחת שיתופי פעולה אזוריים ובינלאומיים של יזמות וחדשנות טכנולוגית. פעילות הסיד-פאד של הרשת מקדמת ובונה פרויקטים חדשניים בתחומים מגוונים ומאפשרת האצת המסע של עסקים חדשניים. חדשנות היא ה-DNA של הקהילה. עברו הימים שבהם מתעסקים בפרטים ובהשוואה של חשבוניות לכרטסת. המבקר משקיע את עיקר זמנו בסוגיות החשבוניות בעסקיות המרכזיות של הלקוח. המידע זמין למבקר לצורך עבודתו במהירות ומציג לו תובנות, חריגים מרכזיים ודגלים אדומים. BDO, be the change of the future.